המלחמה הזאת תהיה ארוכה, ובכדי לעמוד במטרות המלחמה נדרש חוסן, נדרש אמון, נדרשת סבלנות. אנחנו ממשיכים לתקוף בעזה. היום תקפנו בעיר עזה, תקפנו תשתיות טרור בבניינים, ותקפנו תשתיות טרור מתחת לקרקע. אנחנו נמשיך לתקוף בעזה על מנת להשיג את מטרות המלחמה. כל תקיפה כזאת הולכת ומחזקת אותנו ומשפרת את מצבנו לקראת השלבים הבאים במלחמה. אזרחי ישראל, ה-7 באוקטובר היה יום שחור בתולדותינו. נברר עד תום מה קרה בגבול הדרום ובעוטף עזה. המחדל הזה ייבדק עד תום. כולם יצטרכו לתת תשובות, גם אני. אנחנו ממטירים על החמאס אש תופת. כבר חיסלנו אלפי מחבלים, וזאת רק ההתחלה. במקביל אנחנו נערכים לכניסה קרקעית. אני לא אפרט מתי, איך, כמה. אני גם לא אפרט את מכלול השיקולים שאנחנו לוקחים בחשבון, שרובם הגדול כלל לא ידוע לציבור, וכך צריך להיות. מאז תחילת המלחמה הקמנו 600 כיתות כוננות חדשות, גם עם משלוחי נשק רבים שאנחנו מביאים מחו"ל, ונוסיף עוד כוחות למאמץ הזה. אנחנו מעודדים אזרחים ועוזרים לאזרחים להתחמש בנשק אישי להגנה, עושים זאת בצורה מבוקרת. I continue to be alarmed about extremist settlers attacking Palestinians in the West Bank, that pouring gasoline on fire is what it's like. This was a deal. The deal was made, and they're attacking Palestinians in places that they're entitled to be. And it has to stop. There's no going back to the status quo as it stood on October the 6th. That means ensuring Hamas can no longer terrorize Israel and use Palestinian civilians as human shields. It also means
that when this crisis is over, there has to be a vision of what comes next. And in our view, it has to be a two-state solution. What they say to me is I have no notion that the Palestinians are telling the truth about how many people are killed. I'm sure innocents have been killed, and it's the price of waging a war. I think